אז דיברנו על בורקס, יש גם את טרונצ'ו שדיברנו בהתחלה. כן, הזכרנו את טרונצ'ו. טרונצ'ו... זו מילה, אגב, ששמעתי בבית. אמא שלי לפעמים אומרת טרונצ'ו. כן, טרונצ'ו היא מילה מן הספרדית היהודית, והיא... ואני משוכנעת שכשתרגמו, אתה זוכר את התוכנית על ארצ'י בנקר? כן. ארצ'י בנקר. אתה יודע איך קראה, אני לא זוכרת איך קראו לתוכנית, כן, טוב. ככה קראו לתוכנית, ארצ'י בנקר, טוב, כנראה ככה קראו לתוכנית. לדעתי לא, אבל לא. אפשר לבדוק את זה בגוגל, הנה גדעון העורך פה יבדוק לנו בינתיים. כן. החתן קורא לחתנו, לחותנו. הוא קורא לו, לא. ארצ'י בנקר קורא לחתנו מיט-הד, בתור טמבל. ראש כרוב כזה, היינו מתרגמים ל... היום. ראש בשר? מיט-הד, הוא קרא לו, אבל בעברית תרגמו את זה לראש כרוב. ולמה תרגמו את זה לראש כרוב? בגלל הטרונצ'ו. כי טרונצ'ו, זה קיבל את המשמעות של טמבל. טרונצ'ו זה ראש דלעת, לא? לא, זה ראש כרוב. ראש כרוב? ראש כרוב. <laughs> Ken. Okay.